מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע את גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן מה קורה? מה שלומך? איזה שילובים מפתיעים כל פעם מחדש. זה תמיד אותם שילובים. ממש, יש שתי אופציות, שלוש, אחת מקורית ושתיים שמחליפות. כמה אפשרויות. חבל לי שברמן לא פה, הוא דיבר, לא, כאילו לא חבל לי. הכל בסדר, הכל בסדר. נתחיל מחדש. הוא דיבר בשבוע שעבר על איזה קמפיין לאירוויזיון, שהוא לא בטוח, שהוא ראה אם הוא בגרמנית או שם. נכון, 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 נכון. אז יצאתי לברר, כי אני... כן, אדם מאוד רציני בעבודתך, ברור. ואכן מדובר בסופר פארם שעלו בקמפיין בכל מיני שפות, בעיקר באנגלית, אבל היה גם גרמנית, ועוד שפות, קמפיין שפונה לתיירים באמת. ובוויז'ואל המרכזי רואים בחור שרירי שזוף מהגב, עכשיו הוא שזוף למעט החלק של הכיתוב שהוא לא שזוף. כאילו מכירים את ה... והקופי הוא... הקופי שפונה נגיד לתיירים הבריטים היה כתוב בו God save the queen sunscreen saves your back. אוקיי. ממש עשו לכל אחד קריאיטים? כן, מדבר שכן. טוב, חשבו שזה יהיה הרבה אנשים שיצטרכו קרם הגנה, אבל בסוף באו ישראלים שהיה להם קרם הגנה בבית. וואלה, אז זהו. ואז למטה, ככה בקטן, השמש הישראלית היא לא השמש הבריטית, השתספו באחריות, יפה, סחתם כאילו. יפה, כן, חפשו יותר תיירים. כן, כן. גם ברולדין הצטרפו לחגיגת האירוויזיון. נו, ודאי. קפה מתנה לכל מי שיגיד בקופה, שימו לב, קאבה פבה. שזה, ניחוש. קאבה פבה? כן. מה זה? קפה בשפת הבית. כן, אני לא מבין. קאבה פבה. כן. קאבה פבה. אתה רוצה גם שאני אגיד את זה? קאבה פבה זה קפה. קפה זה קאבה פבה. זה פשוט אותו דבר. אני הייתי מת לא בפבה, גם אמרת את זה בשתי מילים. סליחה שיש לו מבטא בשפת הבית. אני לא רציתי להתבלבל, זה גם ככה קשה לי. הייתי מת לעמוד בקופה של אחד מסניפי רולדין בתל אביב לראות מי אומר לקופאית קאבה פבה. מי שראה את המודעה. מי שראה את המודעה. מה אכפת לך לעשות קאבה פבה רגע? כן, בשביל לקבל קפה בחינם. כן. אני לא הייתי עושה את זה. אבא פובוך. בכל מקרה, בכל מקרה, לקראת ההטבה. מביר הבא, קבא, נבו. יפה. אמריקנו. אהבתי. טוב אתה, טוב. כן. אז לקראת ההטבה הם עלו בפרסומת, כי אי אפשר שלא לפרסם את העניין הזה של נותנים קפה מתנה לכל מי שיגיד. אחת המעצבנות שהיו פה עבר, קבלו, כן? קודם כל יש ברקע את נעימת האירוויזיון, נה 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 נה, ואז הקריין שאומר... אביעד, אל תצחק עליי, זה קשה לי, ואני רשמתי את זה ממש עם בסדר, מקפים. בסדר, ועם בסדר. ככה בסדר. אומר הקריין, אבא רובו ויבי זיבי יובון. סבא מאה... בקיצור, אירוויזיון שמח. סבא מבא הבא, אירוויזיון שמח. יופי, מי בי רובו לבא דיני. אמרתי טוב? מי? בי מי? מרולדין, בקיצור. מסבל בלתי אבל. מה זה? בהמשך מזל שהקריה נשבר. אבל זה לא, לא מקובל אצלכם בפרסום שאת השם של עצמכם אתם אומרים בלי הדחקה? שאלה יפה. כן, רולדין. את השם של המותג. אומץ לב, לשים את הבית בתוך הרולדין. זה נחשב כאילו דבר מסיר אצלכם הפרסומים. על כל הזה, ואחרי זה הוא גם אמר, רולדין מפרגנת לרוב זיון, וגם לכם, ייכנסו לסניף. בקיצור, לדעתי... פחות אהבת, אפשר היה לחוץ בין השורות שפחות אהבת. כן, כן, איך שמת לב לזה? דקויות. מה עוד, משהו קטן לקחה לסיום? ככה, לסיום, אחרון, כי אנחנו בפינת אירוויזיון, אם לא שמתם לב. שמתם לב? נורקס, נעלו אתמול בערב, לפני תחילת שידור האירוויזיון, RTM, שזה שחר, את לא... לא, בהחלט לא. RTM, real time marketing, יענו. real time marketing. שחר לא בקיאה, אני לא זכרתי. RTM, כן, כן. ברשתות החברתיות, שבו כתוב בגדול, בהצלחה נטע. ואז, כאילו, יש פה איזו הפרעה, כולם אמרו, רגע, מה, הם התבלבלו דורקס, מה זה הקטע הזה? זה, ואז בקטן, אם מתפלק לך השם הלא נכון, כדאי שיהיה לך איך לפצות דורקס אינטנס ג'ל. זה קצת מצחיק? לא הבנתי. מה לא הבנת? שבמין אם יתפלק לך השם הלא נכון, ופה יתפלק להם נטע במקום להגיד קובי מרימי בהצלחה, כי הוא זה שצריך הצלחה. אבל מה זה קשור לדורקס? אם יתפלק לך השם הלא נכון, אם היית מקשיב לשורת המסר, כדאי שיהיה לך איך לפצות
דורקס אינטנס ג'ל לעצמת האורגזמה. אה, כי זה לג'ל, חשבתי שזה לקונדום, לא הבנתי איך קונדום הוא פיצוי על זה שאמרת את השם הלא נכון. זה פיצוי שאתה שמתפלק לך השם, לפחות לא ייצאו מזה ילדים. לא, זה לא מה שהם התכוונו, זה ג'ל לעצמת הזה, אם יש אחד הזה, אז שלפחות יהיה לך את האקססוריז הדרושים לאורגזמה. להתנצל אחר כך. לפדיחה שאמרת את השם הלא נכון. זה נחמד, זה פשוט קצת מתחכה מאוד, אבל זה נחמד, קצת הרבה. כזהו ה-RTM, לא אמרתי שלא. RTM זה RTM. ידידו, אל תפגע בידידו ה-RTM. לבה, קפה, בבה. יום נעים, חברים. יום נעים, גובלבן. ושתמן, יש עוד מה לעשות בתחום של השפה הספציפית. שלום רב לכם. ביי.